בקריה האקדמית אונו ואבנר ביקש ממני להיות ממש מהירה אז אני אעשה את זה במתכונת אגדה של פסח שכזה קוראים מהר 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 כדי שנגיע לאוכל אז, אז אני רוצה לקהל הלא משפטי פה קצת לעשות אה, סדר בדברים ולהפנות אתכם לשתי נקודות שבעיניי הן נקודות מאוד חשובות ב, אה, ברצף הכרונולוגי פסק הדין הראשון שאני רוצה להפנות אליו הוא פסק הדין בעניין אורנן ניתן ב-2013, מערערים שביקשו להירשם תחת הסעיף לאום ישראלים. העתירה שלהם נדחתה. מה שחשוב לצורך הדיון כאן הוא שווית המשפט למעשה קבע שאין דבר כזה לאום ישראלי. הוא עמד על ההבחנה בין האזרחות שיוצרת זיקה משפטית, נמשכת בין הפרט לבין מדינתו, לא ברור מה, מה זה בדיוק הזיקה הזאתי. לבין לאום שהוא הזיקה האהבה הוא יוצר הרגשת אחדות, אה, אה, סולידריות, תלות הדדית, אחריות קולקטיבית אה, וכפי שחברתי תמר אוסטובסקי ברנטס, תכף היא תכף תעלה לדבר, אה, אמרה במאמר מאוד חשוב שהיא כתבה על נאמנות אזרחות וסולידריות היא אמרה בעצם שהמשמעות של פסק הדין הזה הוא שאזרחות זה סטטוס משפטי תכלס די ריק, די uh, צר והלאום הישראלי שהוא אמור להיות הדבר העבה שמקשר אותנו הוא בעצם מוציא מהמונח הזה של סולידריות, של לאום, מוציא את כל מי שלא יהודי, אין לו בעצם מקום במושג העבה הזה ומכאן אני קופצת ליולי 2018. ב-19 ביולי התקבל חוק יסוד הלאום וחוק יסוד הלאום, שזה הכנס אני חושבת השביעי או השמיני שאני כבר מזכירה אותו, חוק יסוד הלאום בעיניי לפחות, אני לא מתיימרת אפילו להיות אובייקטיבית, מדיר באופן שיטתי אזרחים שהם לא יהודים למעשה חוק יסוד הלאום בעיניי לפחות הורס את חלום הסולידריות או את החלום הישראלי אני תמיד המונח ישראלי דיבר עליי הרבה יותר מהמונח יהודי ועכשיו אני בעצם אה, מבינה שמונח ישראלי הוא מונח ריק אה, והשאלה האם הוא באמת כזה או לא וזה מה שהכנס הזה מבקש להציף אנחנו לא נענה על כל הבעיות וכל העניינים שקשורים בזה, אבל להציף, לדון, זה חשוב מאוד. ואני רוצה להציג את הדוברת הבאה, את עורכת דין יואלה הרשפי, היא עורכת דין בעלת ותק עיתונאי, היא התחילה כבר בעולם הזה, מי שזוכר, אפילו אני זוכרת כילדה קטנה, אחר כך עברה לידיעות אחרונות שם חשפה את ה... באמת מי שזוכר את הדברים האלה, את הרשימות השחורות שנוהלו בסמוי על ידי הרבנות הראשית וכיסתה את מלחמת יום כיפור בצפון. הייתה בעלת טור על המשמר וכתבה בחדשות וגם בהארץ. כעורכת דין נתרה בשנת 2003 להורות למשרד הפנים להכיר בקיומו של לאום ישראלי וניהלה על כך מאבק משפטי בשם עמותת אני ישראלי יחד עם עורך דין יוסף בן משה שגם הוא נמצא כאן מאז ועד מחצית 2014, יואלה בבקשה.